משחקים שוב את המשחק, השלם את המילה. כל אחד בוחר עוד. הראשון שמשלים את המילה מקבל נקודה. הראשון ל3 מנצח. יאללה. 3, 4 ומי. מה? הצלחתי! זה תוך שנייה. מה זה כבשה? מה יש לך? מה? מה? 4 ומי. אם. מה יש לך? אתה כאילו חיה? אני אמרתי עם ישראל חי. 2-0. 4 וכף תותח. ענן עלה ויוד 4 וריש ריק כמו המוח שלך. ריק וחלול. 2-2. יאללה לאחד האחרון. 4 ושין שן. אני אמרתי קודם. 4 וחש חזרזיר. מה? תגיד חזיר, מה חזרזיר?